savta umalai. טוב חברים, אין ברירה, צריך להגיע להחלטה ונפתור את זה פה עכשיו. הולכים לתרום את האיברים או לא? מי בעד? מי נגד? אנחנו בשוויון. סבתא? מה סבתא אומרת? בעד או נגד? סבתא בעד. טוב, בהולנד עבר חוק שעל פיו ברירת המחדל במקרה של מוות מוחי יהיה תרומת איברים, בניגוד למצב שנמצא ברוב העולם, שברירת המחדל הוא שאתה צריך להסכים. אם אין, זה הגיוני? כן, תשמע. אם אין דת, אם אין רקע של דת, זה הדבר הכי הגיוני שבעולם. כי קדושת החיים זה הדבר הכי חשוב שיש, וזה דבר הגיוני לחלוטין. אבל אתה סותר את עצמך. שנייה רגע. אתה יודע מה זה משנה הצורה של הגופה? כמובן שאני נגד זה בארץ, זה צריך להיות וולונטרי, זה צריך להיות אמיתי. תשאלי אותי למה ככה, אבל עכשיו אני אגיד... לא, אם אתה מצהיר שאתה לא רוצה לתרום איברים, זה בסדר, מכבדים את זה. זה פשוט מחליפים את ברירת המחדל. שמעון, ההולנדים לדעתי, איתמר ואני לא סגורים על זה, המתת חסד זה סיבת המוות בערך מספר 2 בהולנד, מאז שהם הביאו אותם, זה תפס מאוד מאוד יפה. זה גם העניין ש... זה תפס, אני לא יודע אם זה מאוד יפה. זה רצח, כן? אני כל... למה רצח? המתת חסד, למה סתם לדבר? חברים, ברגע שאתה מוציא את המרכיב הדתי, קודם כל אני איש דתי ואני יהודי מאמין, ואני חושב שיש עניין שאנחנו נבחר ולא שיבחרו לנו, כי למה ההיגיון של הדת? ההיגיון, מעבר לחוקי התורה, הוא נותן איזה היגיון חברתי. כשאתה מוציא את הכל, אתה יכול להרוג אנשים. בדיוק אנשים מחכים פה. בן אדם הוא, אתה אומר, טוב, נו. לא רק. קדימה, וקרו דברים מעולם. וזה אסור שזה יהיה כזה. זה אבל אם יש לך כרטיס... כן, אבל איתמר, זה גם אם אתה... יש לך כרטיס אדי, ואני נושאת כרטיס אדי, גם אז אפשר כאילו להרוג את זה. אז זה הבחירה שלך, נכון. כן. אז זה הבחירה שלך. לא, לחשוב שהרופאים ירצו להרוג אנשים בשביל האיברים שלי, אם אח של שמעון פרץ... אבל זה הולנדי, נכון. אם אח של שמעון פרץ יצריך כליה, לא יהרגו אותך? אל תדאג, יהרגו אותך, ירצו אותך חשוב, או אדי, או איך שלא קוראים לזה. אדי, סליחה. אדי. והדבר השני, הרב יגאל לוינשטיין, משום מה נמצא כאן, וזה בקשב שלי הלך, לא יודע מה קשור. אבל אנחנו כבר, יש כבר חברות שהזמינו פולימרים מיוחדים להדפסת, במדפסות תלת-ממד של איברים, ורוב אנשי המקצוע אומרים שבטווח הזמן, לא יודע מה נראה לעין, אבל לא עוד הרבה שנים, זה יפתור את כל הבעיות, נוכל לשים לב ממדפסת תלת-ממד. אז אנחנו חייבים אייטם. אתה רוצה להרוס את האייטם? לא, אני רוצה לעודד את האנשים שגם הבעיה הזאת המדע הולך לפתור אותה. מה שנכון להולנד לא נכון בהכרח לישראל, פה בהחלט זה צריך, גם יש לנו את הסוגיה הדתית. אגב, זו סוגיה שיש, זה לא פשוט, כיוון שלאדם דתי שהולך אחרי חוקי התורה וזה, אז יש ויכוח הרי רפואי מתי הגדרה של מוות. ולכן זה יוצר באיזשהו בעיות הלכתיות לא פשוטות בין הדת לרפואה. ולכן, גם לחילונים יש בעיה. כן, אבל גם יש היום כרטיס, הבנתי, יש כרטיס של שאתה כותב הערה על פי הדת. מהבדית. אפשר, כן, שיהיה אפשר לשאול רב. אז זה בהחלט דבר רצוי לחתום, אבל כמובן בהתניה של שאלת רב. אז מה שאתה יכול...